ריאל מקודשת לי לטבעת זו כדת משה וישראל. גם עכשיו, למרות הקורונה ולמרות כל הבעיות, רוצים להגיד שעם ישראל חי, מקמים בתים ויש פריחה ויש צמיחה ויש אהבה ושום דבר לא נעצר. וגם אם יש רגעים שקצת ירידה, אנחנו נצמח מהם ונפיר. דווקא בימים כאלה חשוב להתרומם ולהתחזק ולזכור שעם ישראל חי.